בזמן שהמדינה טוענת בהצהרות רשמיות כי גירוש המסתננים מתבצע בהתאם להחלטות בגץ, אמש הובאו הקלטות סתר בחדשות כאן, בהן נשמעת סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי אומרת כי יש לישראל בעיה לעמוד בדרישות שהציב בגץ וכי אין שום דרך לעקוב אחרי המסתננים עם שובם לאפריקה. שלום לסגנית שר החוץ ציפי חוטובלי. שלום, ערב טוב ליטל. אז שוב פעם הקלטות סתר, האם קטעי הדברים שאמרת בישיבת עשייה פירושם שהגירוש לא יצא לפועל כמתוכנן? זה ממש לא נכון, גם הדברים לא נאמרו בהקלטה. אני תומכת בהחלטת הממשלה להוציא ממדינת ישראל את אותם מסתנני עבודה ששוהים שלא כדין ולא כחוק. מדינת ישראל היא זו שנוהגת על פי החוק הבינלאומי ומכבדת אמנות בינלאומיות, ואילו אותם שוהים בלתי חוקיים מקומם לא במדינת ישראל, כמו שעושה כל מדינה דמוקרטית אחרת. הדבר היחיד שנאמר בישיבת עשייה הוא שציטטתי את מנכ״ל משרד החוץ שמדבר מיהו כוח האדם האפקטיבי לפקח על השהות שלהם במדינות שאליהם הם יוצאים, בפיקוח כמובן של משרד החוץ. משרד החוץ הישראלי אישרר את ההסכמים האלה מול בגט שלא נשקפת סכנה לחיים באותן מדינות. אז מנכ״ל משרד החוץ אמר בצדק שזה לא תפקידו של משרד החוץ לשלוח את אותו כוח אדם שיחוף בסופו של יום את ההסכמים האלה. כן. מי שאמור לעשות את זה זה אותו שליח מטעם ראש הממשלה שעושה את זה יחד עם רשות ההגירה. צריך לעשות כל מה שניתן כדי להשלים את התהליך הזה במהרה ולא להיכנע לקמפיין השמאל השקרי בעניין הזה. כן, אנחנו באמת רואים שארגוני השמאל מנסים למנוע את הגירוש כשכל האמצעים כשרים. את מעריכה שהוא באמת יצא לפועל? אני חושבת שאנחנו מחויבים לעשות את זה. אני חושבת שהקמפיין הזה מבטא קומץ של מיעוט צבוע שלא באמת נושא דגל של אכפתיות בכל מה שנוגע למדינת ישראל. אני חושבת שמדינת ישראל מחויבת קודם כל לאזרחיה. ראש הממשלה עשה נכון כשבנה גדר, ואנחנו כנסת ישראל מחויבים כל הזמן לחוקק חוקים שיאפשרו לנו להתמודד עם בעיות של הגירה בלתי חוקית, והרשות המבצעת, רשות ההגירה, לצד ההסכמים שנחתמו בסיוע משרד החוץ מול אותן מדינות שלישיות, מחויבת לאפשר למדינה את המרחב פעולה הזה להוציא את אותה אנשים למדינות בטוחות, והן אכן מדינות בטוחות כפי שאישר בגץ. כן, אי אפשר שלא לגעת גם בחוק הפולני שעבר אתמול, עוד מסוכה. ראש הממשלה הפולני אומר כי במשך שנתיים הם חיכו להתייחסות של ישראל החוק הזה. האם משרד החוץ לא נכשל בטיפול? אני יכולה להגיד לך שהייתה הבנה דיפלומטית שהחוק הזה לא יעלה. מהרגע שהחוק הזה עלה, מדינת ישראל הייתה מאוד ברורה בעברת המסרים שלה, התנגדנו לחוק הזה. אנחנו רואים בעניין הזה של חקר השואה וכל מי שהיה מעורב בזוועות ובפשעים של המשטר הנאצי ושיתף פעולה עם המשטר הנאצי, דבר שחייב להיחקר מתוך המחויבות שלנו לחשיפת האמת ולזיכרון השואה. אנחנו כמובן גם חושבים ממש כמו הפולנים שמחנות ההשמדה בוודאי היו גרמנים, אדמות פולין השתמשו בהם כדי לבנות בהם מחנות השמדה גרמנים נאצים. כן, אבל האם ראש הממשלה הפולני אומר נכון שבמשך שנתיים החוק ישב על שולחנכם ולא הייתה התייחסות מצד ישראל? אני עניתי. מדינת ישראל התנגדה לאורך כל הדרך, פעלה באמצעים הדיפלומטיים דרך השגרירה שלנו בוורשה. אני יכולה לומר לך בוודאות שבשום שלב לא אמרנו שהחוק הזה מקובל עלינו, וכל מה שקרה כאן הוא בעצם החל הליך חקיקה בנושא הזה, מה שבהחלט לא הושלם. בית הדין לחוקה הפולני עוד צריך לומר את דברו, ואני באמת מקווה שהמרחב האקדמי והמרחב של חופש הביטוי לא ייפגעו בעקבות החוק הזה אחרי שבית הדין החוקתי של פולין יבחן את זה. זה חשוב מאוד לזכור, היו אנשים ששיתפו פעולה עם הנאצים בפולין, וחשוב מאוד שההיסטוריה תזכור את זה. זה חלק מהמאבק שלנו בהכחשת שואה, חלק מהמאבק למען זיכרון השואה. כן, סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי, תודה רבה לך. תודה לכם.